התרגלנו למראה אוניות הנוסעים הענקיות הפוקדות את נמל חיפה בשנה האחרונה, אולם אונייה שרק לפני שבועיים הושקה, כזו עוד לא הייתה לנו. הבוקר נכנסה לנמל חיפה הסלבריטי, סילואט, שבמסגרת הפלגת הבכורה שלה בחרה להגיע לחיפה. בבנייתה של הסילואט הושקעו לא פחות מ-750 מיליון דולרים, אורכה 315 מטרים, והיא מיועדת ל-2,850 תיירים שמקבלים שירות מסביב לשעון מ-1,500 אנשי הצוות. נמל חיפה נמצא בימים אלה לקראת שיא חדש בהגעות תיירים, כאשר החודשים ספטמבר-דצמבר עומדים להיות עמוסים במיוחד בעשרות אוניות שיפקדו את חיפה, כשגם הסלבריטי, סילואט, תשוב ותבקר כאן עוד כ-10 פעמים במהלך שלושת החודשים הקרובים.